נפתור שאלה בטריגונומטריה, שאלון 581, שאלת מתכונת, הקישור שלה נמצא למטה, אנחנו מתחילים. הנקודה D נמצאת בתוך המשולש ABC, כך שהקטע AD חוצה את זווית BAC. AD חוצה את הזווית הזו, BAC, אז 1, 2. נסמן זווית BAD אלפא, BAD אלפא, אז גם זו אלפא, כי הם שוות, חוצה זווית. AC, מה כתוב פה AC, זה 4 פעמים AD. אז אם אני אסמן את AD, X, AC, שזה זה, זה 4X. ו-AB פעמיים AD. AB פעמיים AD, אז תהיה 2X. ואז אומרים לנו, הבא באמצעות קוסינוס אלפא. שימו לב, באמצעות קוסינוס אלפא, את יחס שטחי המשולשים ABC ו-ABD. זה הגדול וזה. טוב, אז אנחנו בטריגונומטריה, ואנחנו מכירים את הנוסחה לשטח משולש, צלע, כפול סינוס הזווית שביניהם, חלקי 2. בואו נבטא את שטח משולש ABC, צלע, זה AC, זה 4X, כפול צלע, זה AB, זה 2X, כפול סינוס הזווית שביניהם, סינוס 2 אלפא, זו כל זה. חלקי 2. נסדר את זה קצת, 2 ו-2 יכולים לצמצם, קיבלנו 4X כפול X, 4X בריבוע, סינוס 2 אלפא. בואו נבטא את ABD, SABD שווה צלע, כפול צלע, כפול סינוס הזווית שביניהם, סינוס אלפא. 2X כפול X כפול סינוס הזווית שביניהם, סינוס אלפא חלקי 2. נצמצם, קיבלנו X בריבוע, סינוס אלפא. עכשיו נעשה את היחס ביניהם. 4X בריבוע סינוס 2 אלפא, חלקי X בריבוע סינוס 2 אלפא. סינוס אלפא. ראו 2 אלפא וזה סינוס אלפא. לכאורה, ו-X בריבוע, X בריבוע מצמצם, בואו נמחק את זה. לכאורה הבנו, אם היו אומרים לנו הבא באמצעות אלפא, את היחס של שטחים, היינו יכולים להשאיר את זה ככה. הדגש היה הבא באמצעות קוסינוס אלפא, אז זה מזכיר לנו שאת הדבר הזה אפשר לפרק. זו זהות שמתפרקת למה? שתי סינוס אלפא, קוסינוס אלפא. חלקי סינוס אלפא. מצמצמים, 4 כפול 2, 8, 8 קוסינוס אלפא. בסדר? 8 זה אין בעיה, כן? זה מספר, כל עוד עם קוסינוס בלבד, זה בסדר. העיקר שלו יהיה איזה סינוס, או משהו כזה. ממשיכים לסעיף הבא, ב' נתון BD זה M, ו-BC זה 3M. נתון שיחס השטחים גדול מ-3, אולי צריך לתקן גדול מ-4, אני לא בטוח, אולי נרשום גדול מ-4. מצאית אלפא. מצאית אלפא. נתון שיחס השטחים שמצאנו, כלומר זה גדול, אני אלך על גדול מ-4. ואז אומרים מצאית אלפא. בואו נראה מה נתנו לנו. נתנו לנו פה M ופה 3M. זה משדר, ואומרים תמצא את אלפא, זה משדר משפט הקוסינוסים. כן, יש לנו פה 3 צלעות, ויש לנו את אלפא. אמנם שני נעלמים, אבל תכף תראו איך אנחנו נסתדר עם זה. ואותו דבר במשולש הגדול. אז אני הולך לעשות משפט הקוסינוסים פה, ומשפט הקוסינוסים פה, ונראה איך נסתדר עם המשוואות. בואו נתחיל אולי מהגדול. טוב, אז BC בריבוע, כלומר 3M בריבוע, שווה ל-AC בריבוע, 4X בריבוע, ועוד הצלע השנייה זה 2X בריבוע, מינוס 2 כפול צלע 1, כפול צלע שנייה, כפול קוסינוס הזווית שביניהם, קוסינוס 2 אלפא. זה 9M בריבוע, שווה 16X בריבוע, פלוס 4X בריבוע, אני פותח סוגריים. מינוס 2 כפול 4 זה 8, כפול 2 זה 16, x בריבוע, קוסינוס 2 אלפא. נחבר את זה, נשים את זה פה עכשיו, 9m בריבוע, שווה 20x בריבוע, מינוס 16x בריבוע, קוסינוס 2 אלפא, זה הגדול. בואי נלך לקטן, ABD, גם שם נעשה משפט הקוסינוסים, נראה מה יוצא לנו. זה, M בריבוע, זה, הצלע הזו, מול הזווית הזו.
שווה צלע אחת בריבוע, זה x בריבוע. צלע שנייה זה 2x. כבר נעלה אותו בריבוע, זה 4x בריבוע. מינוס 2 כפול צלע אחת, כפול צלע שנייה, כפול קוסינוס הזווית שביניהם, הפעם זה קוסינוס אלפא. זה וזה, 2 כפול 2 זה 4. 4x בריבוע, 4x בריבוע, קוסינוס אלפא, ופה זה 5x בריבוע. בעצם קיבלנו שתי משוואות עם שני נעלמים, x ואלפא, או קוסינוס אלפא, אפשר להתייחס לזה. תראו מה שנעשה, אז נשאר לפתור, זה כבר לא טריגונומטריה, זה קשור לאלגברה שלנו. אני אכפול את זה ב9, פה יהיה, אני ארשום את זה, זו משוואה 2, זה יהיה 9m בריבוע, שווה 9 כפול 5 זה 45x בריבוע, זה כפול 9 זה 36, x בריבוע קוסינוס אלפא. יפה, עכשיו קיבלתי שתי משוואות, האגף הזה והאגף הזה הם שווים, למה? כי יש פה זה שווה 9m בריבוע וזה שווה 9m בריבוע. אז אפשר להשוות ביניהם, 45x בריבוע, מינוס 36x בריבוע, קוסינוס אלפא. אתה שווה לחלק השני, 20x בריבוע, מינוס 16x בריבוע, קוסינוס אלפא. אני אעביר את ה-20x בריבוע לפה, ואז הוא מתקזז פה. 45 פחות 20, זה 25x בריבוע. זה אני מעביר לצד השני, 36, שימו לב שזה לא אותו ביטוי. זה קוסינוס אלפא, רגע, איפה נעלם הקוסינוס? זה עם ה-16, זה היה קוסינוס 2 אלפא. כמה צריך להיזהר עם זה? נכון? זה ה-20 עם הקוסינוס 2 אלפא. 36x בריבוע קוסינוס אלפא, מינוס 16 קוסינוס 2 אלפא. לכולם יש x בריבוע, אז אם אני מחלק את המשוואה ב-x בריבוע, רגע, אני רק רוצה לבדוק פה משהו. אם אני מחלק ב-x בריבוע, אז הכל נופל, מצטמצם. קיבלנו משוואה רק עם קוסינוס, וזה טוב, אבל פה יש קוסינוס 2 אלפא ופה אלפא. בואו נראה מה אנחנו עושים עם זה. זה 36 קוסינוס אלפא מינוס 16, את זה אני מפרק, יש זהות לזה. קוסינוס 2 אלפא מתפרק, 1. 1 מינוס 2 סינוס בריבוע אלפא, הוא מתפרק גם לקוסינוס בריבוע אלפא מינוס סינוס בריבוע אלפא, והוא מתפרק גם לזה. 2 קוסינוס מינוס אלפא, זה זהות. למה החלפתי לזה? כי זה נוח, יש לנו פונקציה משוואה עם קוסינוס. 25 שווה 36 קוסינוס אלפא מינוס 16 כפול זה 32 קוסינוס בריבוע אלפא מינוס 16 ועוד מינוס 1 זה פלוס 16. אוקיי, בואו נראה. רק נתרכז רגע, בסדר. זו הולכת להיות משוואה ריבועית, בואו נעביר את הכל לצד השני, נקבל. 32 קוסינוס בריבוע אלפא, העברתי את זה, נעביר גם את זה, זה מינוס 36 קוסינוס אלפא, ו-16 עובר במינוס, זה 16, זה 25 מינוס 16, זה 9. מי שיכול לעשות את זה כבר בשלב הזה יעשה, מי שצריך להיעזר במשתנה עזר, T. נקרא לקוסינוס אלפא, נקרא T, אז T בריבוע זה קוסינוס בריבוע. אפשר להחליף את זה לפה, ואז זה ייראה יותר טוב למי שזה מבלבל אותו אולי. פלוס 90, פלוס 9. אנחנו צריכים מוד 5-3 כדי למצוא כמה T שווה. זה מוד 5-3, בואו נראה. 32 מינוס 36 ו-9. 3 רבעים ו-3 מיניות. T שווה 3 רבעים, T שווה 3 מיניות. זה אומר שקוסינוס אלפא שווה 3 רבעים, קוסינוס אלפא שווה 3 מיניות. נעשה במחשבון שיפט קוסינוס, שיפט קוסינוס ל-3 רבעים, יוצא אלפא שווה 41.41. ולפה,
שיפט קוסינוס, 3 מיניות, אלפא שווה 67.97. כשנותנים לי מצב כזה ולא אומרים לי נמצא את שתי האפשרויות וכולי, אני צריך לבדוק אם יש פה איזה נתון שעוזר לי. אמרו שהיחס הזה, זוכרים שתיקנתי גדול מ-4? אז בואו נסתכל, בואו נציב את הזווית הזו ונראה, בואו נתחיל מזו. אני מציב בביטוי הזה, 8 קוסינוס אלפא הזו, 67.97. קיבלתי בדיוק זה, קיבלתי 3.0007. ומי שכתב שאלה כתב מ-3, אז זה מוזר לי. כתבתי גדול מ-4, בסדר? אז זה לא מעניין. בואו נבדוק את זה. 8 קוסינוס 41.41. זה יוצא 5.99, זה 6. זה בוודאות גדול מ-4. נתון כיחס השטחים. כן, ABC, ABD. בסדר. אז אנחנו נבחר בזווית הזו. אלפא שווה 41.41. אני אשאיר רגע את המשוואות האלה, אולי נעשה בהם איזה שימוש. אני אשאיר אותם רגע, נראה, לפי השאלה. נמצא את אלפא, 2. המשולש ABC חסום במעגל, הבא באמצעות M את אורך הקשת הקצרה BC. בואו נעשה רגע מעגל, לא נסרטט על זה, והמשולש הזה חסום. בואו נבטא באמצעות M את רדיוס המעגל החוסם. איך זה הולך? זה הולך צלע, נניח BC, חלקי סינוס הזווית שמולה, BC חלקי סינוס הזווית שמולה זה שתי אלפא, תכף נחליף את זה, שווה לפעמיים רדיוס המעגל החוסם. פעמיים רדיוס. אז שני אלפא זה 2 כפול 41.41. 41.41 כפול 2 זה 82.82. נכון? 82.82. הסינוס. 82.82. אני רוצה את R, לבטא את R. אני אשים פה 1, זוכרים מה אנחנו עושים? זה כפול זה, חלקי זה. שני R שווה ל-3M חלקי זה. 3 חלקי סינוס 82.82 זה 3.0237M נחלק ב-2, R שווה חלקי 2, R שווה 1.51M. בסדר, אני אמקם איפשהו את הקוטר. הקוטר הוא כפול 2, נכון? זה הקוטר הוא 3.02M. מישהו ככה שיחק פה עם מספרים שהוא לוקח סיכונים. BC זה לא הקוטר, אבל הוא יותר קטן מהקוטר, נכון? ולכן אם מרכז המעגל פה, הוא נמצא איפשהו פה או פה. זה לא משנה, בסדר? פה או פה. אני אשים אותו פה. BC. עכשיו רוצים שנחשב את הקשת BC הקצרה. זו. איך נעשה דבר כזה? איך מודדים קשתות? קשתות נמדדות. אני אראה לכם A או B. הגודל של הזווית המרכזית זה תמיד הגודל של הקשת שהזווית המרכזית נשענת עליה. זווית A או B נניח שווה 60 מעלות, אז הקשת הזו שווה 60 מעלות. אז אומרים לנו, תמדדו את האורך של הקשת הקצרה, אז אני אעשה פה זווית מרכזית. הגודל של הזווית הזו, זה הגודל של הקשת הזו. כן? זווית היקפית שנשענת על הקשת BC, הגודל של הזווית המרכזית, שווה לקשת. טוב, איך מתקדמים? בשביל זה יש לנו את ה-R. זה 1.51R, M. זה 1.51M, זה 3M, זוכרים? ועכשיו אפשר לעשות משפט הקוסינוסים. אני לא צריך את זה כבר, משפט הקוסינוסים.
3M בריבוע, אני כבר עושה את זה במהירות, 9M בריבוע שווה 1.51M בריבוע, ועוד 1.51M בריבוע, כן? צלע בריבוע, צלע בריבוע, מינוס 2 כפול צלע אחת, כפול צלע שנייה, כפול קוסינוס אלפא, אנחנו מחפשים אותה. זו אלפא, זו לא אלפא הזו, כן? בואו נעשה את זה קצת יותר מהר, זה 9M בריבוע, זה אני מעלה אותו בריבוע, 1.51 בריבוע, וכפול 2, כי יש לי 2 כאלה. זה יוצא 4.56M בריבוע. מינוס, נעשה 2 כפול זה כפול זה 2, כפול 1.51 כפול 1.51, זה 4.56. M בריבוע, יש פה גם M, לזה יש M, גם לזה יש M, קוסינוס אלפא. שימו לב שאני יכול לחלק את המשוואה ב-M בריבוע. M בריבוע שונה מ-0. זה, זה, זה מצמצם, בעצם קיבלנו מספרים פה, זה וזה, וזה. אתה עובר לצד שני במינוס, 9 מינוס הדבר הזה, זה יוצא 4.4398, שווה מינוס 4.56 קוסינוס אלפא. נחלק במינוס 4.56, חלקי מינוס 4.56, מינוס 0.97364, זה קוסינוס אלפא, שיפט קוסינוס, אלפא שווה 166.81. הם רוצים את הקשת הקצרה, נכון? קשת הקצרה, בוא נראה, זו 166.81, הארוכה זה זה, כאילו הקטע הזה, זה הארוכה. זה משלים 360, מינוס 360, זה 193.18. הם רוצים את הקשת הקצרה, אז זו הקשת שנשענת על הזווית הזו. והגודל שלה זה 166.81. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון, תרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.